הזאת מעבר ליכולת ההשגה שלי בכל פעם שאני נוגעת בליבה היא מתכווצת לתוכה וקטנה העיר הזאת כשאני מנסה לגעת בידה אולי ללכת בעקבות קולו של סרסור מקומות נדרוש ליבה דלת קבע היא נושכת לי בצוואר משליחה אותי על המדרכה ולוחשת זה שום דבר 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 דבר זה רק תעתוע שראית חלון נפתח בעץ הדס זה שום דבר זה שום דבר זה שום דבר ואני פושטת יד לעזרה ובדימותיי היא מדמת לי קלעתי לקראתי הזאת מעבר ליכולת ההשגה שלי.